רייני, זאת עם ההייקו. כן. הכנתי הייקו לכבוד המסיבה של סרני. רגע, יש נון בית. היזהרו וישמרו מהסכנות שעורבות בדרך, ובעיקר מהמקטרול הנורא. ובעיקר. זה לא ובעיקר? אני אעשה לך קול מפחיד ואז את כאילו מתחבאת מאחורי סלע וקצת כזה משוחרר. חייבים להשיג את כדור המקמניום ולסתום את הליבה. רייני? כן. יש לך אולי רעיון איך נעשה את זה? כשאתה אומר נעשה, אתה מתכוון אתה אני אומרת שכדי לגבור על המפלצת הזאת, נצטרך להרים עליה ביחד. הבאת את הסקייטבורד? מקס, אתה בטוח שסיימנו את המשחק? מקס, אתה בטוח שסיימנו את המשחק?